היום הזה חזרנו, Hair for Hair, משחק המילים באנגלית, שיער בעבורה, יוזמה של עמותת זיכרון מנחם לעידוד תרומת שיער להכנת פאות לחולות סרטן, ואנחנו עם הדוגמנית והמגישה נטלי דדון. נטלי, שלום לך. שלום, אלן. אלן. טוב, זה אירוע מאוד מרגש, נטלי, ספרי לנו על הקשר שלך לנושא הזה. האמת היא שזה כבר כמה שנים, האמת היא שגם הרבה זמן לא נגעתי במקום הזה, הוא קצת חשוף ולא קל. זו פעם ראשונה מאז שבאמת איבדתי חברה קרובה, שככה אני נוגעת בנושא הזה שוב ונרתמת. חבר טוב שהפיק את כל האירוע המדהים הזה, נדב אליהו, ביקש ממני אישית ואני כאן. מלווה אותי לפתיחת התצוגה גם ילדה מדהימה בת 6 שנמצאת בתוך המחלה כבר 8 חודשים, קוראים לה הילי, ילדה מדהימה. כן. נאחל הבריאות וזהו. כמובן, הרבה בריאות. המטרה היא כמובן, נטלי, לעודד נשים צעירות לתרום משערות ראשן למען חולות סרטן, נכון? נכון, אישית תרמתי את השיער שלי לפני משהו כמו 4 שנים. כן. ככה עברתי מארוך ארוך לקצוץ, בהחלטה של רגע. אני נורא שמחה על אותו רגע שגם סחף אחריו הרבה נערות שתרמו אחריי את השיער שלהן, אז גם היום אני קוראת להן לבוא ולתרום. כרגע אני גם עם פאה, אז לעוד הזדהות. זה מעשה מבורך, ילדים ככה בחיים ששיער נותן להם המון ביטחון, מאבדים את זה, לא מספיק מגיעה עליהם המחלה, הן גם צריכות לאבד את השיער שלהם, שזה כל הביטחון, רוב הביטחון העצמי שלנו כנשים, אז הכי מבורך זה באמת לבוא ולתת מעצמכם ולתרום את השיער, שלנו הוא צומח גם ככה די מהר. נטלי, הזכרת את החברה שאיבדת בשל המחלה הנוראית הזאת, מאי גורפינקל, זכרה לברכה. איך את מעודדת? איזה מילים אפשר לומר לאותן צעירות, צעירים שחולים בסרטן, משהו שבאמת יכול לעודד אותם תוך כדי ההתמודדות הקשה הזאת? יש מסר אחד שאני הייתי רוצה להעביר, זה דווקא את המסר שמאי העבירה לי בכל אופן, זה לא משנה מה היא עברה ואיך היא קמה בבוקר ולאיזה טיפול היא צריכה להיכנס, היא תמיד עשתה את זה עם חיוך, אף פעם לא הייתי רצתי אותה על כל יום שהיא קמה וצוחקת ועושה וחולמת ומנצלת כל רגע בחיים. אז זה מה שיש לי להעביר, זה באמת הכוח הזה הנפשי ש... לא קל לאחל את זה, אבל אם הם יכולים לאחז בחיים ובאמת לעשות את זה על הדרך הכי טובה שיש, אולי ולכולם יהיה את הכוח של איה. אוקיי, נטלי דדון, תודה רבה לך על הדברים. לילה טוב. תודה, נטלי. תודה רבה.